בישול מבחינתי זה תחביב שהפך אצלי למקצוע. אני מאוד אוהב את זה, אני מאוד מאמין בלעשות את מה שאתה אוהב. קורא לזה קצת פרי סטייל כזה, כי אנחנו עושים הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד ירקות. יהיה פה קצת בשר, יהיה פה פוקאצ'ות שנעשה. זה מגוון, זה צבעוני, עם כל מה שיש לנו פה בארץ. כל התבלינים אנחנו נשים ביחד עם אור, בשביל לספוג את הטעמים. אני חושב שבוע יפה, קרח, קרח, אנחנו נשתמש את הרגישים. האוכל הוא הדבר, המכנה המשותף הבסיסי ביותר. הוא יושב על הצרכים היומיומיים שלנו. אני מאוד אוהבת לבשל, וזה מאוד מעניין אותי, וככה שמעתי שיש את הדבר הזה עם השיתוף של הסוכנות היהודית, וזה משהו שמאוד עניין אותי. להיות יחד לבשל, לדבר על אוכל, בינתיים לשתות יין, כמו שרואים בתוכניות בישול. מדינת ישראל, כמו שאתם מכירים, מלאה בתרבויות, מלאה בדברים. אנחנו, יש פה סלט שהיא פחות או יותר כל ירקות השוק. אנחנו ישבנו, כתבנו, נראה לנו מה מגניב, קנינו בשוק, שמנו את הכל בקערה. אנחנו מתחילים לזרוק פנימה את הפרגיות, ומערבבים. ברגע שנשים את הפרגיות פנימה, העוזרת היפה שלי תעזור לי להרבה. שמים את הרוטב, נותנים לו ערבוב טוב, וחוץ מלהגיד בתיאבון, אין הרבה מה להגיד. שב תיאבון. נהניתי מכל רגע, גם מהשותפות עם האנשים וגם מהעשייה.